סיפור מטורף ששמעתי עכשיו בשבת שמחת תורה. הבית שלי את, באותו שבת מגיעים 40 אנשים להתארח בבית הזה. אפילו אנשים מהנובה הגיעו לבית הזה לאחר שברחו מהמסיבה. יורד טיל בדיוק מחוץ לבית, רסיסים עפים, ואנשים לא קורה להם כלום. עובר הזמן, היו מפונים תקופה, והחליטו לחזור. פתאום מניסים מדהימים שהיו, יש רק סימנים רעים. הילד נחתך באצבע ברמה קשה, היו צריכים להטיס אותו למיון. שבוע לאחר מכן, עוד ילד, קרה לו איזשהו מקרה. ליאת הבינה שמשהו לא תקין. החליטו לפתוח את כל המזוזות של הבית. כל המזוזות נראות בסדר, הכל היה תקין. מגיעים למזוזה של הכניסה לבית, שנראית שלמה לגמרי, פותחים את הקלף ומגלים שכל הקלף שרוף כמו פחם. לא יאומן כי יסופר, לא ניתן לראות את זה מבחוץ, רק שפתחו, גילו את זה. המזוזות תקינות וקשרות בבית, אפילו טילים לא יכולים לעשות שום דבר. אבל ברגע שהמזוזה לא תקינה ומשהו קורה לה, ושם מתחילים הבעיות.